ברוכות, אני כל כך שמחה להזמין אתכם לזום שאני הולכת לעשות ביום ראשון. בזום הזה אני אדבר בעצם איך אני הופכת כל משבר שעובר עליי לצמיחה ולא לצניחה, איך אני לא צונחת מהאירועים ואני צומחת מהאירועים. אנחנו נדבר על זה שכל אחת מאיתנו היא בעצם מעבדה פנימית לייצור אור, היא יכולה לייצר אור וברכה מכל מה שקורה לה, זה הכל תלוי בעצם מנגנונים הפנימיים שיש בתוכנו, אז זה הולך להיות שעה איתי ביחד, בחינם, אתם מוזמנות להזמין חברות, ובעזרת השם נתראה שם באהבה גדולה, לתת לכם כוח שכל דבר שקורה בארץ, בעולם, כל דבר שמטלטל אותנו, לא יטלטל אותנו, כי אנחנו נבנה בתוכנו מקום יציב וחזק, שמחובר לאהבת הבורא. אז נתראה יום ראשון בתשע, ביוצא בעצם ראש חודש שבט, בעזרת השם נתראה, וביחד נחזק את הלב ונרפא אותו ביחד.